רושל מושיוב, שלום לך. שלום רב. הוא לא הצליח לשכנע אותך כל כך. לא, ולא אף אחד מהצעירים שהיה שם באופן ספונטני, אנשים פשוט התנגדו למה שהוא אמר, כי הם מבינים, כל בן אדם שיש לו קצת שכל מבין שזה לא חוק שיביא לנו לוחמים, זה חוק שירגיע את אלה שהם בקואליציה, אבל הדם שלנו ניקז, והם שומרים על הילדים שלהם. עכשיו, אתה יודע, אני רואה שהוא מנסה לשכנע אותך, אתכם, ואתה שם ככה מתרעם, אפילו מזדעק. אתה הרגשת שיש אוזן קשבת לטענות שלך, או שהוא נאטם, רק ניסה אולי שוב להדהד את המסר, ולא באמת היה פתוח לקבל ביקורת? לא היה פתוח. ברגע ששאלתי את השאלה, מיד אנשים שלא באו ושאלו תוך כדי מי אתה, למה אתה שואל, מה זה, כאילו מאיפה באת, כאילו יש איזשהו איסור לפעיל ליכוד שמתנגד. אני לא היחידי שמתנגד, כן, יש חברי כנסת, דן אילוז היה שם ומתנגד, היה בכנס, היו"ר לשעבר, יולי אדלשטיין, שנפגש עם לוחמים הרבה פעמים, מי התנגד ומתנגד, והם כאילו בוחנים, כביכול אסור לך להיות נגד החוק, כי אתה כאילו מפרק את הקואליציה, אבל מה עם הלוחמים? אתם מפרקים אותנו. אני אגיד לך, אנחנו 3 אחים, 3 לוחמים, אחי התחיל השבוע סבב 5, ואני אמור בסוף החודש וחצי הבאים להחליף אותו בחטיבה אחרת, ויש לי עוד אח שמתגייס בין לבין. זה אומר שבשנה סדירה אנחנו 3 אחים, כמעט בכל רגע נתון, נמצאים באחד מגבולות המדינה ושומרים עליה. מי שומר עלינו? זה ועדת חוץ וביטחון. פה מה שהם עושים זה חוץ מביטחון. אני לא מבין. כואב לי, בתור איש ימין, אני לא יודע כאילו איך אפשר להגן על החוק הזה. ותאמיני לי, גם הוא לא יודע. רושל, בעוד רגע... קופירייטר מבוזבז, אגב, חוץ וביטחון, חוץ מביטחון. ונראה לי שבעיקר קופירייטר כאוב. כן, לגמרי. מאוד. ורושל, אתה יודע, בעוד רגע אתה כבר תסומן כמי שנשלח מטעם, ואולי אתה לא באמת איש ליכוד. הוא אומר שכבר שאלו אותו, מי שלח אותך, מטעם מי אתה מגיע? והיום אתה מדגיש שהחברות שלך בליכוד, קודם כל, היא כנראה עניין, לא שאתה צריך להוכיח משהו למישהו, גם האמירה שלך, בלי להיות איש ליכוד אגב. אבל אתה מדגיש את הנקודה הזו שאתה חבר ליכוד כבר הרבה שנים. נכון, זה לא משהו חדש. אני מאמין בערכי הימין, זה לא ערכי הימין. אנחנו נחטפנו. תראה, ביסמוט סיפר סיפור שבו הוא, הראיתם את זה, שהוא נמצא בבתי ספר החרדים ושם מתחפשים לחיילים, אז יש שינוי. הוא אמר שהוא לא מאמין ברבולוציה, הוא מאמין באבולוציה. אבל אנשים שאיתם הוא מסתודד לא מאמינים לא באבולוציה המדעית ולא מאמינים באבולוציה הצבאית. הם לא יבואו. הרי כך עכשיו מתגייסים. יש חוק עכשיו שבו מתגייסים בערך, החוק הרגיל, חוק שירות ביטחון, בערך כ3,000 חרדים. אז הם מנסים למצוא כל מיני דרכים ומספרים ולתת להם מכסות ויעדים. אנחנו צריכים כוח אדם, תבינו, זה עניין של ביטחון המדינה. אנשים לא יכולים להגיע לאין סוף. לאן התסכול הזה, אבל ברמה הפוליטית, רושל, בסוף אני רוצה לשאול אותך, אתה איש ליכוד, אתה מצהיר על עצמך כאיש ימין, כאיש ליכוד, לאן התסכול הזה שאני בטוח שיש שותפים נוספים לו? לאן זה לוקח אותך, כן, ברמה הפוליטית, בשנת בחירות כזו? הכנות היא, כן, יש שנת בחירות, ואני לא מזהה, חוץ מכמה חברי כנסת, חלקם מתנדנדים, וחלקם בטוחים בדעתם, אבל לא יודע אם הכוח האלקטורלי יעמוד לרשותם, כמו שאמרתי, היו"ר לשעבר, אדלשטיין, אילוז, סעדה, ועוד כמה מתנדנדים, אני לא יודע איך הליכוד רוצה להעביר את זה. הוא גם מבין, כן, הם מבינים. ונניח, אבל רושל, אני ממשיכה רגע את השאלה של עופר, ונניח שהליכוד יצליח להעביר את זה, או ינסה להמשיך להעביר את זה עד לנקודת הבחירות. כשאתה תגיע ליום הבוחר, ליום שבו אתה בסוף צריך לקבל את ההחלטה, האם מבחינתך זה משהו שהוא קו אדום, או שבכל זאת אתה אומר, אני איש ימין, אני איש הליכוד כל כך הרבה שנים, ואני ממשיך גם עם הדרך של התנועה, גם אם אני לא מסכים בנקודה הזו? קודם כל, אני חושב שהחיים הם מורכבים, אוקיי? אני מאמין שבחוק הזה, כולם יודעים שהוא לא יוגש בתצורה הזאת, ואם הוא יוגש, יהיה לי מאוד מאוד קשה להצביע לליכוד, כי פשוט גם ביבי יודע, כן, הוא היה שר האוצר, הוא יודע שכשצריך לקדם, אז חותכים בקצבאות, הוא חתך בקצבאות, כן, הוא עשה סנקציות כלכליות שגרמו לאנשים לזו הרבה נוחות ולנוע. ושילם על כך פוליטית אחר כך מחיר יקר מאוד. הליכוד קיבל 12 מנדטים, הוא הבין, אז אולי לא צריך לעשות צעדים כל כך טרגיים. לפני זה היינו באתגרים כלכליים. פה מדובר באנשים, תראי, עוד פעם, החיים שלנו נמצאים באופן קבוע על הגרדום, ונראה שכולם אומרים, תאמצו חזק, תחזיקו חזק, מה שחשוב זה קואליציה ימנית. לא, מה שחשוב זה שמי שציוני, ברית ציונים, ישבו יחד, יסיטו את אלה
לא רוצים מצד ימין ומצד שמאל שהילדים שלהם ייקחו חלק, וישבו יחד וקבלו החלטות קשות. תראי, מי שמוכן לקבל כדור עבורי, לא אכפת לי אם הוא ביביסט, לא אכפת לי אם הוא קפלניסט. אנחנו ביחד בשוחות, אנחנו צריכים להיות ביחד בפוליטיקה. זאת אומרת, אלו שמייצגים אותנו. זה לא מה שקורה. רושל. ביסמוט מעצים, עוצם עיניים. רושל מושייב, אני חושב שאמרת כאן הרבה אמירות, שכמו שאולי דווקא כמו שעמליה פתחה ואמרה, זה דיון על מדינה ועל ביטחון ועל צבא. ועל ערכים, ולא על פוליטיקה, אבל כן, זה קרה גם שם. מאוד מודים לך על הדברים האלה. תודה רושר, תודה שהיית איתנו. רבה. תודה לכם.